אומרים שאימא שלי הייתה אחת הרוכבות המדהימות שהיו. לעולם תישארי פראית פורטונה שלי. ולמרות שהיא לא איתנו כבר מאז שאני תינוקת. אוי לא! יש עדיין רגעים שאני מרגישה את הרוח שלה. ברוכים הבאים למירדרו. דודה קורה, ראית את אימא שלי מופיעה פעם? או, כן, היא הייתה אגדה. פורטונה? אולה. זה פשוט מטורף, אתן כל כך דומות. את בטח לקי פרסקוט. אהבתי את השמלה. יואו, זה חמוד. ממתי נעליים זה דבר כל כך חמוד? וואו, בחיים לא ראיתי סוסים כאלה. האסם הזה לא מתפרק? רוח פראית כזאת קוראים ספר. באמת לא חסרה לך רוח פראית. תישאר רגוע. דיר יפיופה. מזל שקוראים לה לקי. השם הזה בא עם חבל הצלה. תקפדי. הרגע רכבתי על סוס. יותר כמו ניצלת ממוות בנס מטורף. יש לך מזל שלא נהרגת. את לא תתקרבי לסוס הזה יותר. הוא לא אשם בכלום. אני רק רוצה לשמור עלייך. He said, let's get out of this town. פשוט יותר בעדינות. הסוס קולט את התחושות שלך. הלב שלך רוצה לרוץ חופשי, כמו הלב שלי. אני אקרא לך ספיריט. בואו נקרא את האדר הזה, קבועים. חייבים להחזיר את ספיריט למשפחה שלו. זה רעיון מזעזע. נשמע מדהים. אני מאמין בך, לקי. את חזקה כמו אימא שלך. לעולם תישארי פראית פורטונה שלי. תסמוך עליי. לקי! אני לא רוצה לראות. המשפחה שלך. רק אנחנו והמרשמלואים.